אני שני, אני מישראל, עכשיו אני נמצאת באמסטרדם, והאיש הזה ביקש ממני להסביר בעברית ליהודים בעולם שיבינו מה קורה. הוא מאסטורקיסטן, זה לפני 1949 הייתה המדינה שלו, ומאז סין כבשה אותם. יש 3 מיליון אנשים במחנות, לא בדיוק השמדה, אבל במחנות ריכוז שנמצאים. את הפרופסור הזה גם כן עצרו כי הוא ניסה לעשות מהפכה ואיזושהי מחאה. לא נותנים להם באמת לצלם או להראות לאנשים, אז הוא הגיע לכאן כדי להראות שאי אפשר יהיה לעצור אותו. בואו אני אראה אותם מסביב. פליז. הם לא נותנים להם להתלבש איך שהם רוצים, הם מחייבים אותם ללבוש ארוך. הם רוצים לחתוך את הבגדים, להתלבש קצר. כאן השלטון לא נותן להם לעשות מחאות ולא נותן להם להיות עם הדגל שלהם, הם רוצים את הדגל שלהם בחזרה. וכאן זה המשפחה שלו, שכתוב כאן שהוא לא יודע אם הם נמצאים, חיים, מתים, הוא לא יודע מה איתם, לא נותנים להם לתקשר. ממש אנחנו כישראלים מבינים אותם, מה שעשו לנו בגרמניה, במחנות, ולא נתנו לנו לתקשר ולא נתנו לנו את הדגל שלנו. אז כישראלים, מה שאתם יכולים לעשות ולשתף, ואם אתם מבינים את מה שהסברתי, אז תשתפו ונראה איך אפשר לעזור להם. Thank you.